חיים יקרים, ערב שבת, שלום ומבורך לכם ולכל בית ישראל. אתם שלום וביתכם שלום וכל אשר לכם שלום. יציל הקדוש ברוך הוא אתכם ואת כל כלל ישראל מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה. אנחנו נמצאים, אחים יקרים, פרשת שמיני, פרשת השבוע. ופרשת שמיני אנחנו מוצאים את העניין של התורה מונה את בעלי החיים הטהורים שניתן לאוכלם, ויש את אלה שהתורה אומרת לא לאכול. התורה מזהירה ונטמאתם בם. אומרים חז"ל, דקרי ונטמאתם אלא ונטמאתם בם, שעבירה מטמטמת ליבו של אדם, מוחו של אדם, מטמטמת רק להשכלה כללית. הרבה לא מבינים את שורש המילה מטומטם. מטומטם זה אומר בן אדם אטום. אטום פירושו סתום, הוא לא יכול לקלוט, הוא לא יכול להבין. הוא יכול להבין דברים שבעולם, הוא יכול ללמוד תורה בגויים טעמים, חוכמה בגויים טעמים, הוא יכול ללמוד חוכמות, הוא יכול להיות גאון, שהוא מגיע לתורה פשוט לא מבין שום דבר. זה בגלל מאכלות אסורות. צריכים מאוד להיזהר, אחים יקרים. באוכל שאנחנו מכניסים לפה שלנו, זהירות והקפדה. הבשר, הירקות, שיהיו בהם תולעים. וכן, כל דבר ודבר שצריך בדיקה וזהירות להיזהר, לא להגיד מה זה, מה יש בזה. זה דברים שצריכים לשים ולתת את הדעת עליהם. הרבה פעמים מגדלים ילדים, נותנים להם לאכול דברים כאלה, ואחרי זה מבינים, לא מבינים, למה לא מבין תורה, למה לא רוצה תורה, למה לא חשק. כי הדברים האלה פשוט מטמטמים את האדם, והוא לא אשם, ממש לא אשם. מה אתה יכול לבוא אליו בטענה? הוא סתום, מה יש לדבר איתו? ולכן, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך להתחזק בדברים הללו. ולדעת שמאכלות אסורות, דבר שהוא ממש, כמו שכותב אדמו"ר מלאדי, רבי ז"ל שניאור זלמן מלאדי עליו השלום, הוא כותב בספרו תניא, שהעניין הזה של מאכלות אסורות הוא נורא ואיום, עד כדי כך שזה קושר את האדם בתוך העניינים, בתוך הסטרא אחרא בר מינן, וממש בר מינן עושה דברים נוראים לאדם. לכן כל אחד מאחד מאיתנו יתחזק בדברים הללו. בפרט, גם כן שפרשיות הבאות שאנחנו נקרא לאחר מכן, פרשת תזריע מצורע, מדברות על הדיבור, ובאמת זה משתלב, פרשת שמיני ואחרי זה תזריע מצורע. פרשת שמיני מדברת על מאכלות אסורות, מה מכניסים לפה. עכשיו תזריע מצורע מדברת על מה מוציאים מן הפה. ובדרך כלל, אחים יקרים, ידעו לכם, גם מה שמכניסים לפה גורם גם על מה שמוציאים מן הפה אחר כך. כי אדם שהמוח שלו לא מטומטם, הוא מחפש גם לדבר על הדברים על אנשים אחרים. אין לו זמן, אין לו מה להתעסק עם עצמו, הוא מחפש החוצה. לכן, שומר פיו, זה פרשת שמיני, מאכילה אסורה, כמו שכותב הרמב״ם, ולשונו, זה פרשת תזריע מצורע, ששם העניין של דיבורים אסורים, שזה לשון הרע וחילול. לכן כל אחד מאיתנו שמור את הפה, בין ממאכלות אסורות, בין מדיבורי אסורים. על ידי שאדם שומר את הפה שלו ואת הלשון שלו, הוא קדוש לשם יתברך. בגלל שאתה קדוש לשם יתברך, והפה שלך קדוש, אתה מתפלל עם פה קדוש, תפילות שלך נשמעות, מתקבלות לפני השם, ואולי מקבל תפילותינו ברצון, הציל אותנו מכל מיני טעויות, כל מיני דברים רעים, נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, לפואה שלמה, בריאות איתנה, קיץ בריא וטוב, שבת, שלום וברכה, יזכו למצוא.